עיקר העבודה שלנו בתור יהודים זה התחדשות. הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, מחדש בכל מעשה בראשית, ואנחנו חלק ממעשה בראשית. יש לנו התחדשות במלא פעמים בחיים. ראש השנה, ראש חודש, פעם בשבוע שבת וכל יום ויום. עיקר ההתחדשות זה לשכוח את העבר, לעשות תשובה על העבר וקבלה על העתיד. כאשר אדם הוא מתחדש, הוא חדש, יש לו פתאום רצונות יותר טובים. הוא לא זוכר איפה הוא שקוע. אני כבר לא שקוע, אני בן אדם חדש. רצונות חדשים. כאשר מסתכלים על צמד המילים ראש חודש, אפשר לקרוא את זה גם ראש חדש. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא, השם יתברך, תן לנו בחודש הזה ראש חדש לעבור אותך, ורוח נכון חדש בקרבנו. עיקר העבודה שלנו בתור יהודים זה התחדשות. הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, מחדש בכל מעשה בראשית, ואנחנו חלק ממעשה בראשית. יש לנו התחדשות במלא פעמים בחיים. ראש השנה, ראש חודש, פעם בשבוע שבת וכל יום ויום. עיקר ההתחדשות זה לשכוח את העבר, לעשות תשובה על העבר וקבלה על העתיד. כאשר אדם הוא מתחדש, הוא חדש, יש לו פתאום רצונות.